ברוכים הבאים לאתר שתי טיפות מים. שתי טיפות מים הוא אתר לבניית עץ משפחתי, המאפשר לנו לחקור את הדמיון בין בני המשפחה הביולוגית שלנו על דורותיה. בעזרת מאגר נתונים ובו מידע על כל משתמש, תתאפשר המערכת לגלות מי מבני המשפחה דומה לנו ובמה. המשתמשת נרשמה אל האתר והכניסה את פרטיה אל מאגר הנתונים. מידע ביוגרפי, תכונות אישיות, העדפות וטעמים, סימני היכר וכמובן תמונות ועוד. לאחר בניית הפרופיל, המערכת מיקמה אותה בעץ המשפחתי. בלחיצה על כפתור סינון, היא יכולה לבחור להציג את הקרובים אליה קרבת דם, כמו אחים, דודים, סבים, או להציג את כולם. המשתמשת בוחרת להציג קרובים עם קרבת דם. כרגע, אנו רואים את מעגל הקרובים ביותר. באפשרותה, לראות את כל העץ המשפחתי בלחיצה על זום אאוט. אפשר לנוע על ציר הזמן ולהתמקד בדורות מסוימים. אפשר לחזור ולהתמקד בקרבה הראשונה, וגם מהמצב הזה ניתן לנוע ולשוטט על העץ המשפחתי ולהתבונן בקרובים. במעבר על הקרובים אפשר לראות את שנת לידתם על ציר הזמן, ואם הקרוב נפטר או בחיים. המשתמשת בוחרת להיכנס לפרופיל של אמא חנה. זהו המאגר מידע של חנה. כאן היא יכולה לבחור לראות את הפרטים שמילאה אמא על עצמה, או את הפרטים שמילאו עליה בני משפחה אחרים. היא בוחרת להישאר במה שהמשפחה מילאה על אמא. בלשונית אודות חנה, סיפור מפורסם. מחכה למשתמשת סיפור ההיכרות הרומנטית של ההורים שלה. היא יכולה לראות מי מבני המשפחה הוסיף את המידע. במקרה זה, תמונתו של אבא שלה מוצגת, וכך היא יודעת כי את הסיפור שיתף אביה. אפשר גם להקיש לסיפור שהאבא הקליט. המשתמשת מדפדפת ומגלה עוד סיפורים שפרסמו הקרובים. כעת, המשתמשת מחליטה להוסיף סיפור מפורסם על אמא. היא מקלידה את הסיפור, ובאפשרותה גם להקליט את עצמה מספרת את הסיפור. בלחיצה על משפט מפורסם, היא מגלה את המשפטים שהוסיפו קרובי המשפחה. המשתמשת מחליטה להוסיף גם היא את אותו משפט מפורסם שאימה נהגה לומר ביידיש. כמו כן, אפשר לקרוא על תכונות אישיות של חנה, העדפות וטעמים וסימני היכר. נעבור ללשונית התמונות של חנה. המשתמשת מדפדפת בתמונות ורואה מי שיתף כל תמונה. בלשונית למי חנה דומה, אפשר לחוות דעה על מי לדעתי חנה דומה ומה חושבים הקרובים. למטה אפשר להוסיף מידע ביוגרפי על חנה ולצפות במה כבר קיים על ציר הזמן. לאחר שהמשתמשת שוטטה קצת באתר, הוסיפה פרטים על אמא והרחיבה את מאגר המידע המשפחתי, היא מחליטה לבדוק ולחקור את הדמיון שלה עם בני המשפחה. בלחיצה בתפריט הראשי על מי דומה לי, המשתמשת מופתעת לגלות כי יש לה לא מעט דמיון עם בני המשפחה. גודל התמונות בטיפות מציין את רמת הדמיון בין המשתמשת לבין הקרובים לה. במעבר על הקרובים מגלה המשתמשת כמה תכונות משותפות יש לה איתם ומאיזה סוג התכונות. בסרגל הכלים שמשמאל מופיע מקרא צבעים המתאר את סוגי הדמיון השונים. בלחיצה על כפתור סינון שבתחתית העמוד, המשתמשת יכולה לבחור איזה סוג בדיקה היא רוצה לעשות. דמיון שהמערכת מצאה, או הדמיון לדעת בני המשפחה. היא מחליטה לראות את הבדיקה שהמערכת מצאה. איזה סוג דמיון לחקור? אפשר לקבות למשל את הדמיון החיצוני, והמערכת תחקור את כל סוגי הדמיון חוץ מהדמיון החיצוני. נשאיר את כל סוגי הדמיון דלוקים. ברמת הדמיון אפשר לסנן את בני המשפחה, איתם יש מעט דמיון משותף, והם ייעלמו מהמסך. נמשיך ונשנה את אופן התצוגה, ונעבור לתצוגה על פי נקודות זמן ודורות. גם פה אפשר להתמקד בדורות מסוימים, וכך למקד את המחקר. בלחיצה על תמונה של קרובת משפחה, נפתח למול עיניה של המשתמשת פירוט חקר הדמיון שמצאה המערכת בינה לבין קרובת המשפחה. אנו רואים את מספר התכונות המשותפות, והתכונות מחולקות לסוגי דמיון, כאשר לכל סוג דמיון צבע אחר. למשל, הצבע הכתום מסמל את הדמיון בתכונות האישיות, ובצד אפשר לראות פירוט של התכונות המשותפות. בלחיצה בתפריט הראשי על מעבדה משפחתית, המשתמשת מתמקדת במחקר הדמיון החיצוני בין בני המשפחה השונים.
המשתמשת בוחרת קרובת משפחה, מסמנת אזור בפנים שברצונה לחקור, העיניים למשל, ובתוצאת המחקר מקבלת את כל הקרובים שיש להם דמיון בעיניים. וכך אפשר להמשיך לחקור, להשוות ולגלות פרטים חדשים ומעניינים על המשפחה.